כולם עם קפה, כולם עם תה, כולם עם מים. אתם לא תרצו להפסיד, אז כדאי שיהיה לכם הכל, כי עוד 2 דקות אנחנו מתחילים, אתם יודעים, ואז אני מתחיל לשעות, פשוט לשעות אל תוך אחד המקומות הכי מסירים שעוד לא גיליתם, ואנחנו מקווים שבקרוב, בקרוב מאוד, קצת שתיגמר הקורונה. ובכן, לאלה שמצטרפים עכשיו ולאלה שאיתנו כבר כמה זמן, אתם כמובן שומעים אותי, אתם לא יכולים לדבר, ואני מבקש לא לשחרר מיקרופונים. בשלב מסוים, הצ'אט אגב, יש לי עזר כנגדי, אדם, בדרכים שכמובן אתם יכולים לשלוח שאלות כתובות לאורך התוכנית. כל שאלה שתעלה, אני מקווה שאני אוכל לענות לכולם. כשאני נפתח מיקרופון בשלבים האחרונים של ההרצאה, יהיה מקום לשאלות. אני קודם מענה לשאלות כתובות, ולאחר מכן נפתח מיקרופון, ותוכלו גם כמובן לשוחח ולשאול שאלות, ואנחנו אז, אתם יודעים, ננהל איזה סוג של שיחה פתוחה, כשכמובן אני אשתדל לענות לכולם. אז רבותיי, אני עדיין מחכה, כי אני רואה אנשים שמצטרפים ברגע האחרון, אז בואו ניתן לכולם להתחבר. ממש ברשות אלה הדייקנים שכבר התחברו לפני שעה. תודה לכם, אבל אתם יודעים, אנשים זה אנשים, ואני, מאחר ואני יודע שמתנהלות הרבה הרצאות, אבל למעשה זאת ההרצאה היחידה, שתדעו שאתם צופים בהרצאה היחידה שאי פעם נעשתה על אומן, והראשונה שנעשתה על אומן, כי מעבר לכתבה בזמנו בערוץ אחד, כשעוד היו החברים הטובים יעקב אחימאיר, או אפילו עוד לפניו, אז עשיתי שם כתבה גדולה מצולמת על אומן, אבל אני מיד כמובן נדבר על ההיכרות שלי, איך הגעתי לאומן וכו'. אבל ברשותכם ממש עוד 1-2, כי אני רואה הרבה שמתחברים ברגע זה. אז אתם רואים כרגע את התמונה הראשונה, כדי, אתם יודעים, לגרות אותנו עם העולם המאוד מיוחד של אומן. אנחנו פה עם 700 חלונות, זה פשוט מטורף, אני פשוט מודה לכל, אתם מדהימים, עברנו כבר 700 חלונות, זה פשוט מדהים, תודה לכם, זה מחמם את הלב. אפילו לי, אתם יודעים, ואני איש ותיק ובכן, רבותיי, ברשותכם, אני מתחיל, וסליחה רגע עד שאני, אתם יודעים, ענייני הטכניקה, רק להיות ברור שהידיים והראש עובדות באותו זמן. אני אומר מילות הקדמה, קודם כל, אתם יודעים, כסקרנות איך אני הגעתי לאומן. ובכן, אתם יודעים שאני נוסע קצת הרפתקן, ואני אגיע לזה גם בהמשך, כי זה לא המקום היחידי שהייתי בו במפרץ הפרסי, רק בשביל להגיד, הייתי בשארג'ה, הייתי בבחריין, הייתי בדובאי עוד ב-1978-9, משהו כזה. לאומן הגעתי יחסית מאוחר או מוקדם, כי אני אומר ככה, אני חושב שהייתי שם, ואני לא אדייק בדיוק, הייתי 1998 או 1999 פעם ראשונה. הוזמנתי, וזה הדבר הכי מפתיע, אתם יודעים, היה אז דיבורים בזמנו של שמעון פרס על עידן חדש, אתם זוכרים גם את הספר המרתק, שלא יצא לפועל, אולי בימים האלה באיחור של כמעט 20 שנה ויותר, על מזרח תיכון חדש, ואז במפתיע, ואין לי שום הסבר הגיוני אפילו למה, הוזמנתי זה היה מפגש התיירות הערבי הראשון של המזרח התיכון.
1998-1999, והתוצאה הייתה אתם יודעים, עם קצת החיוך, ברשותכם, הקצת תמים וקצת ממזרי שלי, איכשהו הגעתי לדרגים הגבוהים, האירוע התקיים במסקט, אמרתי להם, תראו, זה נורא יפה, מלונות, נהדר, יש שם מלונות פשוט מדהימים, כמו שתראו בקרוב, באבו דאבי ודובאי כבר אז, אבל אותי זה לא מספק. יומיים אחרי זה ישבתי בלנד קרוזר עם האחיין של הסולטן קבוס, שנפטר בינואר 2020, ממש בתחילת ינואר, ובמשך שבועיים שעטנו באומן, וזה מה שאתם הולכים לראות, ממסקט ועד סלאלה, עד סלאלה שנמצאת על גבול תימן, ממש על גבול תימן, ואתם תראו, נגיע לסלאלה בסוף ההרצאה, האזור הטרופי של אומן. ובכן, אתם יודעים, זו הייתה הגיחה הראשונה. הגיחה השנייה שלי הייתה, אחרי שהייתי בעיראק ב-2003, החלטתי שאני צריך קצת להתאוורר, ונסעתי לאומן, קצת לאורך החופים, וגיליתי את הים הערבי, שגם מזה תראו משהו, ואתם יודעים, ושתי הנסיעות האלה השאירו בי חותם עמוק, במובן שאומר מילה פשוטה, ובעיניי, ואני אומר את זה בצורה פשוטה, זה המקום המרתק ביותר, אתם יודעים, בחצי האי ערב. אין לי שום דבר כמובן, אתם יודעים, אנחנו נכיר בזמן הקרוב את בחריין, אבו דאבי, דובאי, שרג'ה, אום אל-חיימה וכולי, אבל באומן יש משהו כל כך מיוחד, בגלל ההיסטוריה, בגלל האנשים, בגלל התרבות הבדואית, המדברית, שהוא יוצא דופן אפילו באזור הזה של, אני אומר, חצי האי ערב, והמפרץ הפרסי. ובכן, התמונה הזאת היא קטע מקו החוף, אתם יודעים, בשביל להראות לכם, חברים, יש שם ים מדהים, אני רק אומר נתון שאני יודע, שנדמה לי ב-2018 היו 2.6 מיליון תיירים באומן, כשקחו בחשבון שהאוכלוסייה של אומן היא בסך הכל 5 מיליון נפש. אגב, 40% מהם הם עובדים זרים. אגב, זו תופעה מאוד ידועה בעולם הזה, אתם יודעים, של הנסיכויות, האמירויות, וראיתי את זה גם בכווית, ואחד הדברים המעניינים למשל, וכאן אתם יודעים, אני מפעם לפעם מדבר על הקשר ישראל-אומן, שלמשל בפיליפינים, שתי המדינות המאושרות מלשון אישור על ידי הפיליפינים לעבודה של יציאה של עובדים זרים פיליפינים בעדיפויות, זה 2, ישראל ואומן. ובכן, שוב תמונה אחת, ואני אומר, הייתי אחרי יצחק רבין, נדמה לי שיצחק רבין היה ב-1994, הייתי לפני הביקור של פרס, אני כמובן לא יודע, וכל מי ששואל אותי, ואגב, חברים אמריקאים מסתכלים עליי קצת במין מבט עקום כזה, או עם סימן שאלה וקריצה, ושואלים אותי, are you sure you are not Mossad? אז התשובה היא לא, לא, ממש לא. אתם יודעים, אפילו כשחזרתי מכווית, אז יוסי מימן, שהיה אז הבעלים של ערוץ 10, הושיב אותי ואמר, אתה מתנהל כמו מוסד. אז אני אומר, פעם ראשונה נכנסתי פה עם דרכון ישראלי, ופעם שנייה עם דרכון זר, אבל אתם יודעים, זה עוד מעט בהישג היד. אז בואו נתחיל לראות את אומן. קצת כמובן מפה, תראו, אומן יושבת על הקצה, אתם יודעים, המזרחי-דרומי של חצי האי ערב. עכשיו, המפה הזאת חשובה מכמה בחינות. מי שסקרן להיסטוריה העתיקה, אני אומר, משהו שרק לאחרונה בעצם, בחיפושים שלי או בחפירות, אני אומר, הסקרניות, בחיטוטים שאני עושה סביב מקומות, ובכן, כאשר הגזע האנושי למעשה התקרב
או החל לנוע צפונה מאפריקה, היו לו 2 מסלולים כדי בעצם להגיע לאזור הים התיכון, ארץ ישראל. אחד עלה, אתם יודעים, אין לנו פה מפה גדולה, לא שמתי, אבל כולכם מכירים את המפות, עלה בעצם לאורך הים האדום עד אל ישראל, דמיינו שזה כאן, אבל החלק השני עלה בעצם לכאן, לכיוון עד סלאלה, אזור דופר שבאומן, ואז מפה עלה, ואני כבר מזכיר דרך שאני אזכיר אותה לא מעט, על פחות או יותר מסלול מקביל לדרך הפסמים שיצא מדרום ערב, מהאזור של תימן ודופר, כאן באומן, לכיוון ארץ ישראל. עכשיו, איך הם זיהו את המסלול הזה? כדאי לכם להיכנס ל-National Geographic, יש שם מאמר מעניין, בעצם על פי אבני צור מסוטטות ששימשו לחיתוך ראשי חץ, ובכן באזור הזה בדופר, אנחנו מוצאים את האבנים האלה בסביבות 100,000 לפני 100,000 שנה, בארץ ישראל אנחנו מוצאים אותם בסביבות 70,000 עד 50,000 שנה אחורה. מה זה אומר? שהייתה פה התיישבות כבר שנמשכה 50,000 שנה, שהתפשטה כמובן באזור הזה, בעמקים הפוריים שנמצאים כאן, שהם טרופים, לפני שהתחילה לחצות את, אתם יודעים, את המדבר, יש כאן את הרובה אל חלי, המדבר הגדול, אני אדבר עליו אחר כך, ובעצם להגיע עד לאזור הים התיכון, ארץ ישראל של היום, ובעצם המפגש עם האוכלוסייה הנאדרטלית שהייתה קיימת עד אזור נחל מערות. אני חייב לומר קוריוז, יש לי את אחד מראשי החץ האלה שבתור ילד חפרתי, טיילתי עם מנחם זהרוני, שאני לא יודע אם אתם מכירים או זוכרים את שמו, שהיה פשוט המורה לטבע הנערץ עליי במשך שנים. אז זה כדי לתת לכם את ההיסטוריה המאוד מאוד קדומה בעצם של התיישבות, ורק למעשה בשנים האחרונות החל שם מחקר ארכיאולוגי, אתם יודעים, בקנה מידה, הייתי אומר, לא רק מקומי, אלא בינלאומי, בעצם כדי לזהות את ההתיישבויות הקדומות, הארכיאולוגיות, שרידי, אתם יודעים, ההתקדמות האנושית, אבל למעשה אנחנו מתחילים למצוא כאן התיישבות באזור של בטינה, שנמצאת מצפון למסקט, יש בטינה הצפונית, בטינה הדרומית, כבר בתקופה הנאוליתית. זאת אומרת, לפני 6,000 שנה ויותר. אגב, יש פה סיפור שמתקשר גם, אבל אני לא רוצה להרחיב עליו יותר מדי, אבל תזכרו שיש פה סללה ויש את סלנה. ובכן, שתי הערים האלה מופיעות בכרוניקות של שבט, ואחר כך אני מיד אגיע לעניין של ההתקדמות של העולם הערבי והמוסלמי. ובכן, תזכרו שאתם יודעים, בתקופה הזאת, אחרי ישבו שבטים יהודים, כולכם מכירים את זה מהנושא של המפגש של בני קורaish, השבט של מוחמד, אבל בשלב מסוים שבטים יהודים כנראה יורדים מהאזור הזה וחוצים בכיוון ההפוך אל עבר מזרח אפריקה. זה הסיפור של הלמבה. אתם יודעים, אני לא יכול להכיל את הכל, אבל אני כנראה היחידי שעשה מסע בעקבות הלמבה שארך חודשיים. יש לי ספר בכתובים שעוד לא הספקתי, אתם יודעים, לפרסם אותו. אני מקווה שבאיזשהו שלב בשנה, שנתיים הבאות זה יקרה. אבל זה כדי להראות שהתנועה האנושית הייתה, אתם יודעים, בכיוון הזה, אבל גם בכיוון ההפוך, וקשורה תמיד, ואיכשהו, ואני אגיע לזה יותר מאוחר, באיזשהו אופן גם להיסטוריה שלנו. אוקיי? כך שאני אומר ביקור, וכאן המילים הראשונות, המשמעות של הביקור באומן תמיד באיזשהו אופן מתקשר, אתם יודעים, למכלול של חצי האי ערב, לעניין של מפגש בין אסלאם ליהדות, ותנועה של יהודים בכל המרחב הזה. ובכן, הדרך שאני בעצם אעשה איתכם, ואני מראה עדיין כאן ברשותכם עוד על המפה, ובעוד רגע נעבור לתמונות, היא למעשה אני עולה ממסקט לאזור של רוסטק ולאזור של ג'בל אחדר, שהוא הרכס ההררי, כאן נמצא רכס הררי גבוה עם מצודות שאני אראה אותם, תראו זה בעצם האמירויות, אגב מדחה או מדהה שייכת עם מובלה אטומנית ששייכת לאומן ונמצאת בתוך
האזור של האמירויות, וגם לאמירויות אגב יש קטע קטן פה, יש לאומן למעשה שני סוגי, אני אומר, מובלעות קטנות בתוך האמירויות, בעיקר הנושא, וכאן רגע, אני לא יכול כרגע להעלות את המפה, אבל זה בעצם, ישנה כאן מובלעת נוספת שבעצם שולטת על מצרי הורמוז, ולמצרי הורמוז והכניסה אל המפרץ הפרסי, יש כמובן משמעות אדירה בהיסטוריה של אומן. ובכן, לאחר מכן אני אגיע לניזווה, אני אגיע לסור שהיא מרתקת בצורה בלתי רגילה. ניזווה הייתה בירה לאורך זמן מסוים. אני אראה משהו מחולות והיבה, שהם חלק מהרובה אל חלי, אותו מדבר ענק שמשתרע למעשה 1,000 קילומטר צפון דרום, 500 קילומטר מערב מזרח, ולמעשה רק בשנות ה-20 החלו לחצות אותו. הוא אחד המסעות הכי מאתגרים, אתם יודעים, בשנים האחרונות לחובבי מדבריות. ואז נרד לכיוון דופר לסללה, ובואו נתחיל. ובכן, סליחה, לפתח את הרגישות. ובכן, מוסקת או מסקת, סליחה רגע, אני אסגור את החלון הזה שאולי, הנה, יפה. ובכן, זוהי הבירה, היא יושבת כמובן לשפת הים, המפרץ הפרסי, סליחה, ומסקת היא בירה ונמל חשוב. עד כדי כך היא חשוב שבתקופה בשיא, ואני אומר, תשימו לב למילים, של האימפריה העות'מאנית, היא הייתה הנמל הגדול ביותר בעולם המוסלמי. לא אומר העולם הערבי, אלא העולם המוסלמי. ובכן, זו ההזדמנות ללכת עוד פעם אחורה, ולומר שהעדויות הראשונות לסחר באומן היו של נחושת, אוקיי? איך אנחנו יודעים את זה? כי היסטורית, כאשר בדקו ממצאי נחושת שהגיעו, אתם יודעים, אפילו לאור כסדים, שאגב הייתי בה, בבגדד, אוקיי? ולדמשק, הארכיאולוגים טעו עם מקור הנחושת, אתם יודעים, מיכות נחושת היו, אתם כולכם מכירים את מיכות הנחושת שהיו בזמן שלמה, אצלנו מיכות תמנה, היו באתיופיה, באריתריאה והיו באומן. ובכן, כתוצאה ממרכיב מסוים של מנגן, אנחנו יודעים עכשיו שכל הנחושת הזאת הייתה למעשה ממיכות שהיו באומן. ובכן, האזכורים הראשונים בעצם למסחר הזה, השם היה מגן לנחושת, וזה מופיע, תשימו לב, בכתובים פרסיים כתובים, זה מופיע באוגריתית, אוקיי? ואני אדבר אחר כך עוד מילה על השפות האלה. ובכן, זה למעשה התמונות הראשונות, ושימו לב, אני אחזור לספינות האלה, כאן אתם רואים למעשה את קו החוף של מסקת, המקום נקרא קורניש. כל מי שמכיר, אתם יודעים את ההשפעות, אתם יודעים על העולם המוסלמי של העולם הצרפתי, יודע שהקורניש, כמו שיש לנו בקזבלנקה ובעוד מקומות, זה למעשה סוג של טיילת על החוף. מה שאני מבקש שתשימו לב לשתי הספינות האלה, שכבר עכשיו אני אכנה אותן בשם, ובכן, אלה הן צורות שונות של דאו. ד' א' ו', הספינות ששוב אני אגיע לדבר עליהן, שהיוו את הבסיס לצמיחה של האימפריה, ושוב תראו אני מדגיש, אימפריה אומנית, ואדבר עליה בהמשך. ובכן, אתם רואים את המיקום של מסקת הבירה, ובואו נראה, זה המסגד החדש שנבנה בתחילת שנות ה-2000, המסגד הגדול. תראו, יש פריחה ענקית של בניית מסגדים בכל העולם המוסלמי, לאן שלא נלך, אבל זה המקום לומר משהו על האסלאם באומן. האסלאם באומן הוא ייחודי, הוא אסלאם שנקרא עבדי. אומן היא המדינה היחידה שבה יש אסלאם עבדי. מה זה אומר בעצם? כאשר חל, אתם יודעים, הפילוג והסכסוך בין הסונה לשיעה,
אתם יודעים, הסונה למעשה צמחו מבית אומיה. השיעה תומכי עלי, אוקיי? עלי, כלומר, השיעה בעצם אמרו, היורש היחידי למוחמד הוא צאצא ישיר שלה, או קרוב משפחה, או בן דם של מוחמד. הסונה אמרו, מספיק שהוא אימאם ושליט של האסלאם. ובכן, בהתחלה העבדים, האומנים, בתחילת האסלאם, היו קרובים לשיעה. אבל יותר מאוחר הם התרחקו בגלל הסכסוך בין השיעה לסונה. ולכן הם נקראים עבדי בערבית, ואני לא יודע בדיוק באיזה תעתיק, ברור שיש כאן אנשים שיודעים על האסלאם יותר ממני, אבל משמעותו הפורשים. ואני אומר, ותשימו לב למילים האלה, זה שורש האסלאם המתון ביותר שקיים, מעבר אני אומר אולי לאינדונזיה, שזה סוג של אסלאם שנקרא לו קצת רוחני, אני כמובן לא מדבר על הסופים שהם קאט איזוטריים, אבל אומן היא המדינה שהדת שלה היא אסלאם עבדי. מה זה אומר? באומן כל מי שיש או מטפח שנאה או טינה לפי דתית, לפי חוק, צפוי לעונשים כבדים. תקשיבו, זה דבר יוצא דופן. אנחנו שתמיד, אתם יודעים, אני לא נכנס כמובן לפוליטיקות, לדעות, אבל אנחנו תמיד גדלנו באיזשהו אופן שאתם יודעים, יש, האסלאם יש לו חרב מעוקלת תחת ביד, קוראן ביד השנייה, מה אמרתי, חרב וקוראן, ומאחורה כתוב בגדול ג'יהאד. חברים, תשכחו מזה. לאומן כמדינה לא היה אף לוחם שיצא ממנה והצטרף לדאעש, וזה יוצא דופן בכל העולם המוסלמי בכלל. אגב, היה כן אחד, אבל האומנים אמרו שהוא למעשה היגר לפני הרבה שנים לסעודיה, ובעצם הוא עבר מסעודיה לסוריה, והצטרף שם לדאעש. לכן אני כבר מקדים ואומר, ולא רחוק היום שנצא לטייל באומן, אני מקווה שזה יקרה בחודשים הקרובים, אני כבר מציע לכולם להתחיל לנדנד לדרכים, כי בימים האחרונים אנחנו מדברים על זה, ואני מניח שזה יקרה איפשהו אם הכל, אתם יודעים, ימשיך כמו בדוביי, אולי אפילו סביב פסח הקרוב, ועכשיו אני צריך להגיד אינשאללה ובתקווה. ובכן, אני חוזר, אתם יודעים, לכן ביקור פה במידה מסוימת, אתם יודעים, הוא כמו ביקור במרוקו, ובמדינות, אתם יודעים, המאוד יחסית, נקרא להם בזהירות, ליברליות באסלאם, אם כי שריה, תזכרו שזה מונרכיה, ובאיזשהו מקום השריה היא הדבר שמכובד כאן בצורה בלתי רגילה. אסור לך לפגוע באסלאם ובצורותיו בכל אופן. סליחה. ובכן, ככה נראה המסגד הגדול, שוב במסקט, אני לא זוכר את הגודל שלו, תסלחו לי, נדמה לי שהוא יכול להכיל עם החצרות בחוץ, בסביבות 100,000 מתפללים, הוא פשוט מבנה יוצא דופן, ומזכיר מאוד אגב את המסגד הגדול בקזבלנקה, ופשוט מרשים בצורה בלתי רגילה. אפשר כזרים להיכנס, גם אם אתה לא מוסלמי, אתה זר, אתה יכול להיכנס אליו כמובן לא ביום שישי, אלא בימים אחרים ובזמנים שאין תפילות. ובכן, זהו הקורניש מזווית אחרת, ולמעשה טיילת לאורך החוף. אתם רואים ברקע כבר, אתם רואים כאן את המצודה של מסקט, ואני אדבר יותר מאוחר על המצודות. תראו אגב את מגדלי השמירה, זה עדות להתפתחות של מסקט מעיר נמל, ואני שוב מיד אומר עוד כמה דברים על ההיסטוריה היותר מודרנית, ואחר כך אני אלך אפילו אחורה כשאני אדבר על מצודות המדבר. ובכן, הצמיחה של מסקט היא למעשה באה ב-1508, כאשר הפורטוגזים, ותזכרו הפורטוגזים, ואני שנייה עוזב לרגע את מסקט, אבל כל חובבי, אתם יודעים, המחקר הימי, התגליות הגדולות צריכים לזכור דבר אחד.
הראשונים שמקיפים למעשה את כיף התקווה הטובה, דרום אפריקה, אלה הפורטוגזים. הפורטוגזים מכירים את הנתיב הזה עוד לפני שקולומבוס, קולום, אוקיי? האיטלקי ממוצא אנוס, יהודי, מגיע לחצר הפורטוגזית, קודם כל, לפני שמגיע לפרדיננד ואיזבלה, ואומר אני מכיר דרך חדשה. הפורטוגזים אומרים לו תודה לא. למה הם אומרים לו לא? כי הוא מגיע לחצר של איש נווט מדהים בשם אנריקי הספן. כל מי שהיה בפורטוגל זוכר את אנדרטת המגלים, הוא עומד בראשה. אבל למה הוא יודע? כי הפורטוגזים ניווטו בהתחלה ניווט יום לאורך החוף, אבל הם הגיעו לכיף ורדה, ושם הם לא הצליחו לרדת דרומה לאורך אפריקה המערבית בגלל רוחות מהדרום. מי פותר את זה? ואני שוב נקודה יהודית, אנא חפשו על האיש המדהים הזה בשם יעקב זקוט, מתמטיקאי, שאומר, באותה תקופה מגלים את האיים הקנרים, בוא ניסע לאיים, לא ניסע, אלא נפליג כמובן, עם ספינות מפרסים, נפליג לאיים הקנרים, ואז נחתוך למעשה במשולש שווה צלעות, וככה הם מגיעים בכיף התקווה הטובה, עוברים אותו, ומגיעים עד מדגסקר, זנזיבר, ואז לחופי קרלה, ואומן לכאן למסקט, ומכאן הלאה. 1508 אני במסקט, אבל אני עוד נתון אחד על הפורטוגזים, כי הוא חשוב. הפורטוגזים שולטים כאן 150 שנה, אוקיי? תזכרו שב-1532 הפורטוגזים מגיעים לנגסקי ביפן. חברים, יורדי הים מהגדולים שהיו בהיסטוריה. תכף אני אשווה אותם לאומנים. למה? גם בנושא של הדאו, אוקיי? ובכן, הפורטוגזים שולטים במסקט ובסור. מה אבל הפורטוגזים? הפורטוגזים, מה שמעניין אותם אחד הוא מסחר, מעולם לא מעניין אותם פנים הארץ והמדבר והאנשים שחיים שם. ובכן, 150 שנה הם שולטים שם עד למעשה שהאימפריה האוטומנית זורקת אותם מאומן. אני אגיע לזה מאוחר יותר כאשר אני אתחיל לדבר על שבטי המדבר, ואיך למעשה השושלת האחרונה שמתחילה סוף המאה ה-16, תחילת המאה ה-17, בעצם מגיעה לשלטון של ממשיך עד היום ששושלת אחת באומן. ובכן תזכרו אפיזודה ארוכה של הפורטוגזים באומן, שליטה על המפרץ הפרסי, מצרי הורמוז, ולמה? כי זה קרוב לצד המערבי של הודו, קליקוט, גואה, דיו בצפון, כל אותם מושבות פורטוגזיות שמתיישבות על החוף המערבי של הודו. ובכן אנחנו עוברים, תראו את התמונה הזאת, וכאן אנחנו נטייל. חברים, עוד מעט תראו איזה בנייה, ואני אדבר על הבנייה. זהו הקורניש בערב, וכל אלה שישתו לאבו דאבי ולדובאי, אני אומר, בקורניש יש שוק שנראה כמו מרקש או פז. אז אתם יודעים, זה קצת לגלות, ברכה לי המילה, לגרות את התיאבון. אז כאן תפסתי, אתם יודעים, אחת שבאותו יום הסתובבתי יחד איתה, ואתם רואים כמובן את הניגוד, אתה יכול להסתובב חופשי לגמרי באומן, אתה לא יכול להסתובב רק עם גופיות, מכנס קצר, במדבר כן, גם רצוי שלא, אתה חייב להיות עם לבוש הולם, אני אדבר אחר כך על הלבוש האומני, אבל זה אחד מהקודים, אתם יודעים, של התנהגות בעולם הזה, שהוא מוסלמי, אני אומר לייט, אבל קפדן. אז זה פנים השוק, אחד המקומות באמת, אתם יודעים, עם שפע של כל מה שאני אומר, העולם הבדואי, הפנימי, עבודות הנחושת, הרקמה, הצורפות המדהימה יכול להציע. תראו כאן. ובכן, אין סוף כמובן של דברים, אתם יודעים, שוק אולי ירושלים יש סגור, אבל נמצא את הכל כאן. ובכן, אני הולך אל תוך החלק המדברי.
ובכן, מערב אומן זה אזור הררי שמתנסה עד לגובה אפילו של למעלה מ1,000 מטרים. ובכן, קו החוף בכלל, כשאני מדבר על מידת משקעים, אני אפריד בין אזורים שונים בתוך תימן. החלק הצפוני של קו החוף יכול לקבל 300-400 מילימטר בשנה, החלק הדרומי יותר, מסקט, מקבל קרוב ל100, יש אזורים, מדבר חאן אל חליל, שלא מקבל בכלל, ולעומת זה קו החוף של סלאלה מקבל גשמים טרופיים שבאים עם המונסון למעלה מ2,000 מילימטר בשנה, נגיע לזה. ובכן, תזכרו שהתרבות של אומן היא תרבות בדואית פר אקסלנס. זה כל מה שאני יכול לומר, אתם יודעים, בעניין של אומן. ובכן, השושלות, או אני אומר, ההיסטוריה האומנית בתקופה הערבית, החל בערך מהמאה השישית ואילך, בעצם מתנהלת על ידי מאבקים בין ערים פנימיות, בין שבטים, ואגב, עד היום למעשה החלוקה היא בין שני שבטים מרכזיים בתוך אומן, שבעצם יצרו סוג של סטטוס קוו, ואתם יודעים, השלמה שחיים ביחד. אבל בעבר כמובן זה לא היה ככה, ואחד הדברים, מאחר והמאבקים היו לא על כוח סתמי, אלא על שליטה במסחר. וכאן אני חייב כבר להתחיל לפתוח ולומר את מה שאני אגיע אליו יותר מאוחר. המסחר באומן, אומן ואגב גם שולי תימן, היה בעצם מסחר שהתחיל ממסחר הפסמים, אוקיי? וכאן יותר מאוחר אני אראה לכם, כי אני אגיע אליו באזור סלאלה, אבל אני מקדים ואומר, כאשר אני מדבר על פסמים, אני מדבר על המור והלבונה. כולכם מכירים את זה, אתם יודעים, מבית המקדש, אוקיי, שהשתמשו במור ולבנה בפסמים. אני מסייג ואני זהיר, האם זה הפרסמון שנמצא, אתם יודעים, במדבר יהודה, כי יש פה, אתם יודעים, איזשהו כמה עצים, אוקיי, שנותנים שרף, השרף הזה משמש, היה לי היום ויכוח עם מדריך אחר, מה זה בדיוק העץ הזה, אני אחר כך, תסלחו לי שאני לא זוכר את השמות הבוטניים, אבל אני אחר כך אציץ לרגע ואסתכל, אבל כבר מהתקופה היוונית, ואפילו לפני זה, אנחנו מוצאים מסחר בפסמים האלה, אוקיי? אני אעבור רגע רק כדי שתראו עוד מצודה, כדי שתבינו לאן זה התפתח, ותראו המצודה הזאת שנמצאת בניזווה, היא נראית כמו מצודה, אתם יודעים, של ימי הביניים באירופה, מבחינת הגודל. או תחשבו לרגע על הליבלה, אתם יודעים, באתיופיה. אז רגע, איך זה התחיל להתפתח? ובכן, כבר בתקופה המוקדמת, ותזכרו, שלמה המלך שומע על הפסמים, אוקיי? ויחד עם הראשונים שמגיעים למעשה מבחינה, בדרך הימית, אלה הם הפיניקים, אבל שלמה שולח משלחות. ובואו עכשיו נשים בסימן שאלה, מאיפה מלכת שבא מגיעה? האם היא מגיעה מתימן? האם שבא הייתה בתימן? או הייתה בצד השני, אתם יודעים, באזור של צפון אתיופיה ואריתריאה, אוקיי? האם משם היא באה או מתימן? והמסחר הוא עם פסמים. הפיניקים מגיעים, יוונים מגיעים. היוונים נותנים לאומן את השם ערביה המאושרת. למה מאושרת? כי עשירה. לאחר מכן הרומים, שיא המסחר בפסמים, היה בתקופה הרומית. הרומים ממשיכים לקרוא לאומן ערביה המאושרת. עכשיו, מי הסוחרים הגדולים? אלה הם ראשית כל תושבי אומן. אבל אתם יודעים, זה לא ששיירות, ואני עכשיו משתמש בביטוי פעם ראשונה בדרך שאני מקווה שכולכם שמעתם עליה, דרך הפסמים. מהי דרך הפסמים? היא יצאה למעשה מדופר שבאומן, עברה אל תוך תימן, ולמעשה המשיכה דרך ערב הסעודית, דרך נאות המדבר של ערב הסעודית,
אל עבר הירדן. וכאן למעשה המסחר עובר אל הנבטים, ואגב יש ערים נבטיות לא רק בירדן או בארץ ישראל, כמו שאנחנו מכירים, ממשית ועובדת וכולי, אלא גם בתוך ערב הסעודית, בחלק שקרוב לירדן. ובכן המסחר הזה, דרך הפסמים, מבריא את מה שיותר מאוחר בימי הביניים קראו לו האסנס של הפרנקים, או הפרנק אסנס. האסנס, התמצית של הפרנקים, של הזרים, מביא אותה בדרך הפסמים, דרך, אתם יודעים, הנבטים, אל עבר הנמל המועדף בים התיכון, שהיה לא חיפה, לא עכו, לא אשדוד, לא אשקלון, אלא עזה. ומעזה זה עובר בים אל עבר איטליה ואל עבר צרפת. והערך של המור והלבונה הוא יותר יקר מזהב. אוקיי? עכשיו, כולכם מכירים את המור והלבונה בשימוש שנעשה בו היום בכנסיות האורתודוקסיות, הנוצריות, כאשר הכמרים יוצאים ומנפנפים, אתם יודעים, כדי שהגחלים ייתנו יותר אש, ואתם רואים את העשן הזה שמפיץ ריח של קטורת מדהימה, שבאה בעצם מאומן. ובכן, זוהי אחת המצודות המדבריות, שנמצאת בניזווה, ואני כמובן גם קצת רוצה להראות, אתם יודעים, יום יום וגם... ובכן, זוהי ניזווה. ניזווה הייתה אחת הבירות של אחד השבטים, ולמעשה כל מצודה שאני אראה עכשיו, הייתה בעצם מרכז מסחר ענק של אחד מהשבטים האלה, הבדואים, שצמחו להיות למעשה המעצמה האומנית כאשר הם התחברו. ובכן, מה מייחד אגב, בואו נדבר לרגע על האנשים, שמה שאתם רואים לפניכם, ואתם תראו תמונות מכאן ואילך גם של אנשים, אתם יודעים לא רק, אלא אחד, הם כולם לבושים בגלימות. למעשה בעולם, אני אומר, של חצי האי ערב, האמירויות, ערב הסעודית, אומן יוצא דופן. אוקיי? אתם תראו שבדרך כלל בערב הסעודית כולם משולבשים בג'לביות עם כפיות, בדרך כלל באומן, אם כי אתם תראו גם כפיות, לבושים במין גלימה ארוכה, איך הם קוראים לה? מיד אני אזכר בשם, ללא צווארון, בדרך כלל זה יהיה בצבע לבן או תכלת בהיר, ועל הראש מצנפת. למרות שמשתמשים גם בכפיה, זה נקרא דשדשי, דשדשי. ובכן, שימו לב לתמונה הזאת של הדקל ותמרים, לאלה, אני מקדים קצת את המאוחר, אתם יודעים, רק מתוך החשש שלי שרגע אני אחמיץ איזה פרט באינפורמציה, אומן 250 זנים אנדמיים של תמרים, 250 זנים אנדמיים לוקליים מקומיים, כאשר יש זן אחד, ושוב אני חייב להפעיל אתם יודעים, את הדיסקט שלי, אבל יש זן אחד, אני אגיד לכם ככה, שאני חושב שאף רופא שיניים ישראלי לא ירצה שנביא אותו לארץ ישראל, ואני מדבר עכשיו על החבר'ה, אתם יודעים, המדבריים שלנו, שאולי צופים כאן, ויש כמה חברים שלי, אתם יודעים, בחלק המדברי, שיש בו 80% סוכר. 80% סוכר בתימן, תימן, אומן הייתה אחת המייצות הגדולות, ועד היום אני רואה, אתם יודעים, לאחרונה אפילו באינדונזיה ראיתי תמרים מאומן. אז זה הלבוש, אני אדבר יותר מאוחר גם על הארכיטקטורה, אז תראו, אתם יודעים, קצת תמונות של יום יום, ואני אומר דבר אחד, ופה אני צריך לומר אולי מילה על העניין, כי אתם רואים קצת פשטות. תראו, לאומן, אני לרגע עושה קפיצה אל 1932, אומן הייתה במשך 100 שנים כמעט מדינת חסות בריטית. המשנה לסולטן היה בריטי, ולמעשה האב של קבוס, אותו סולטן שנפטר ב-2020, והדיח את אביו ב-1970, אביו שלט מ-1932 עד 1970 בחסות הבריטים. זו התקופה החשוכה ביותר בתולדות אומן. הדבר המדהים, רק ב-1986 נפתחה אוניברסיטה הראשונה, היום 90% מהאומנים יודעי קרוא וכתוב כמובן, משכילים מאוד. השינוי הגדול החל עם הסולטן קבוש,
היה קצת, אתם יודעים, דמות מסתורית. הוא היה נשוי כמה שנים, עושה לרגע קפיצה, אבל לא נורא, אני אחזור אחר כך אל המדבר ואל הילדים וכולי, אבל הוא התגרש אחרי כמה שנים, לא היה לו יורש עצר. היו שמועות, סליחה, ואני אומר את זה, אתם יודעים, בתחילו ורחום, שהוא נוטה למין הגברי, כלומר הומוסקסואל, ומי שירש אותו היה למעשה בן דוד שלו. אני מיד אזכר בשמו, אתם יודעים, הוא עלה לשלטון בינואר, אייתם בן טאריק, הבן דוד שלו, שהוא שליט. הייחוד של הסולטן קבוס היה שהוא שינה לחלוטין את אומן. אגב, התהליך התחיל ב-1960 כאשר התגלה נפט באומן, אבל רוב החברות נפט עזבו את אומן כי לא היו תשתיות. אלה שנשארו, איך אני אומר, אספו את הקופה. כי ברגע שהחלו תשתיות, אומן מייצרת היום, היא לא באופק, אבל היא מייצרת, לכן היא לא קובעת, לא בקבוצה שקובעת את מחירי הנפט, אבל היה לה בום דווקא ב-2021, הייצור היומי מתקרב נדמה לי ל-700,000 חביות ליום. בנוסף לזה, בשנים האחרונות התגלה נפט טבעי. בקיצור, אומן היום היא פשוט מדינה עשירה. בעולם הערבי, אני רק אומר, ואתם רואים את החיוך של הילדים שאני אחזור, במדד העושר היא נחשבת למדינה הערבית, המוסלמית, המאושרת ביותר. אוקיי? זה חשוב להבין, כי אנחנו מדברים, תזכרו כל הזמן, אנחנו מדברים על מדינה שהיא מונרכיה, אוקיי? שלטון יחיד אבסולוטי של סולטן, אבל עם תהליכים דמוקרטיים, או ליברליים. אני זהיר, אני אחזור מזה מפעם לפעם, אוקיי? ובכן, מצודת נקל, שהייתה למעשה מצודה פרה-אסלאמית, אבל חודשה בתקופה המוסלמית, וכאן, רבותיי, כל מי שהיה, אתם יודעים, במצודות המדבריות של מרוקו, בדרך הקסבות, המאושרים שאולי נסעו איתי לטוניסיה וראו מבנים דומים, הלא מאושרים שלא היו איתי במאלי, אתם יודעים, ומן הראוי שנגיע גם לשם, אני הייתי, ויראו את תרבות הבוץ של טימבוקטו, יש לכם פה לראות הזדמנות, אתם יודעים, של מצודות, ותרבות בוץ מדהימה, וחמר, ובנייה, אתם יודעים, מדהימה, שנמשכת אחורה למעלה מ-1300-1400 שנה. ובכן, שוב, כל המצודות האלה, ועכשיו אני אומר עוד מילה שאני אנסה להרחיב אותה, אבל תראו, שוב, כל מי שטייל, ואני בטוח שרבים מהחברים והחברות פה, טיילו באזורים מדבריים, מרוקו למשל, תראו את מטעי התקלים. ובכן, אחת השאלות הגדולות היא כמובן מים, אוקיי? אני מיד אענה על זה כשאני אגיע יותר אל תוככי המדבר, אבל אני רוצה להראות את זאת מצודת ג'ימברן, אחת המצודות הגדולות ביותר, תראו איזה שימור, בשנים האחרונות יונסקו הכריז על מצודות המדבר כאתר משמורת או אתר שמירה, תסלחו לי לפעמים אני צריך לתרגם בראש את ה-World Heritage Monument, אתר משמורת בינלאומי, על מצודות המדבר הכריזה עליהם כאתר שמירה של יונסקו, ולכן היא תרמה כמובן רבות. אתם יודעים שבשנים האחרונות יונסקו עושה למעשה תהליך מתוך הכרה הייחוד האנושי בכל העולם, שכל מקום שרוצה לשמר צריך כמובן לשים, נקרא לזה יורו ליורו, או דינר לדינר, או איך שתרצו להגדיר. ובכן, מצודת ג'ימברן שהייתה, ותשימו לב, אתם יודעים כאן לכלי הנשק, אני בסוגריים אומר, ואני לא נכנס לזה כי אני לא רוצה גם להיכנס לזה, אומן בשנים האחרונות משקיעה 9 או 10% מהתמ"ג שלה בהתעצמות צבאית. תראו, היא מתקרבת לישראל, היא מקיימת קשרים עם ישראל שנים רבות. מצד שני, היא קרובה לאיראן, היא מעולם לא התערבה בשום סכסוך. שליט אומן, קבוס, ביקר בסוריה
ונפגש עם בשאר אסד לפני שנה או שנתיים כשהוא כבר היה חולה. הם, למרות שיש להם גבול עם תימן, הם לא התערבו בסכסוך שקיים בין החות'ים לבין, אתם יודעים, השלטון המרכזי. הם לא התערבו בסכסוך, אתם יודעים, כווית, עיראק, למרות שיש להם קשרים מצוינים עם בריטניה וארצות הברית. הם מעולם, העיקרון שלהם הם מתינות פשרה דיבור עם כולם. ויש בזה היגיון כל כך עמוק, אתם יודעים, אבל זה כל כך יוצא דופן בעולם המוסלמי. תראו, יש הקשרים מצוינים עם קטר, ואתם יודעים שקטר, בניגוד לאומן, היא אחת התומכות הגדולות. אגב, הייתי גם בקטר, שכחתי להזכיר, אבל הייתי בקטר טרום כניסה לכווית, וקטר היא תומכת גדולה של טרור בעולם. אתם יודעים, זה אחד הדברים הידועים. אומן, ואני מקווה שאנחנו נראה את זה, אתם יודעים, כשנגיע פשוט מתינות לכל אחד. רק אל תפגע, ותזכרו, עכשיו אני אומר עוד מילה על האסלאם. האסלאם שלהם, אגב, מופיע בכמה מקומות קטנים, כמו זנזיבר, כמו טנזניה, זנזיבר חלק מטנזניה, כמו מוזמביק, כמו בקרלה. וזה כמובן שאריות של האימפריה האוטומנית. בואו נמשיך, אנחנו עדיין בחלק המדברי. ואדי גול, רבותיי, כל מי שהיה בגרנד קניון, או לחילופין, אתם יודעים, בקניון הגדול של דרום אפריקה, יהיה פשוט בהלם כשנפגוש, רגע, מה, שעה או יותר? לא, רגע, אנחנו מדברים על שעה או שעה וחצי? סליחה. אני רץ, חברים. כנראה שאני פטפטן גדול היום, אבל מה לעשות, יש הרבה על מה לדבר. ובכן, תמונה אחרת, אתם יודעים מהקניון הגדול הזה, פשוט אחד הקניונים המדהימים ביותר. ובכן, תראו, יצא לי קצת מטושטש, אבל בכוונה שמתי את התמונה הזאת, כי אלה הם היישובים הקטנים, ואתם רואים כאן חלקות מעובדות, ותמרים. מאיפה המים? יש מערכת של מי שהסתובב למשל במערב סין, ופגש את הקרז, או הסתובב במרוקו וראה שם את המנהרות התת-קרקעיות, כאן זה נקרא אפלאג'. למעשה, יש אפילו מנהרות תת-קרקעיות שנחפרו ממקורות מים, מבורות ובארות שהעומק שלהם 60 מטרים, ומנהרות שנמשכות על פני 25 קילומטר כדי להביא את המים האלה ליישובים. ובכן שזה מגיע ליישוב כזה, קודם כל השימוש במים הוא לשתייה ובישול, לאחר מכן זה הולך למסגד לטיהור, טהרה, טבילה, לאחר מכן לכביסה, ורק לאחר מכן מגיע לשימוש החקלאי. ובכן, לא הכל מתוחזק, אתם יודעים, אבל עדיין יפה. ובכן, קצת כדי לראות תמונות, ואני רוצה שוב, מצודת ג'בארין מזווית אחרת, אני רוצה להראות לכם תמונה בפנים. פשוט, המצודה מדהימה. תראו איך היא מטופחת היום, זה של השנים האחרונות, וכאן, בכוונה צילמתי אפילו, איך ייבשו את התמרים לפני ששלחו אותם, אתם יודעים, לכל העולם, בין להודו, בין לדרום מזרח אסיה, ובין לכיוון אפריקה המזרחית. ובכן, עוד תמונה מתוך המצודה, וברשותכם, כי קיבלתי סימן, אתם יודעים, להאיץ, אבל יש לנו עוד הרבה על מה לדבר, אז אני אעריך, זה ברור, אני תמיד מעריך. ובכן, לא נעים להגיד, אבל קבלת הפנים הייתה לכבודי. הייתי הזר היחידי, אתם יודעים שהגיע, ויצאו מתוך המצודה, ואתם רואים שוב ותראו, שמתי את זה לא רק בגלל קבלת הפנים, אלא כדי להראות כמובן אתם יודעים, את הלבוש, כאן עם הטורבן וכאן עם כפיה, ושוב החבר'ה, אחרי ישבנו, אתם יודעים, פה, והם פשוט ביישנים אדירים. אתם יודעים, התיירים נשארים על קו החוף. רוב התיירים, אתם יודעים, באים למלונות הטובים, 5 כוכבים, לטבילה בים, אבל אני, אתם יודעים, אוהב לשרך את דרכי,
כל מקום רק שיתנו לי להיכנס וללכת ולבוא, אני אבוא אליו. אז זאת כמה תמונות, שוב, זאת ממצודת ניזווה, ושוב, תראו את הלבוש הטיפוסי, אתם יודעים, האומנים היה להם צבא מדהים, אתם יודעים, וג'בל אחדר הוא השיא, וכאן תראו את הטרסות שנבנו כדי בעצם לייצר חקלאות הררית, ובטיול שאנחנו נפתח אנחנו נגיע לג'בל אחדר, וגם כדי להגיע, תראו את היישובים והטרסות המדהימות האלה, אחדר כמובן מלשון ירוק, בגלל הירוק של הטרסות, עוד יש שם אחד הכפרים העתיקים ביותר, בכלל של התיישבות ערבית, מספת אל אברין, ותראו איך הוא נראה, בפנים הוא קצת נראה, סליחה, נטוש, דרדלה, קשה לשמר את המבנים האלה, אבל אתם רואים, הנוף הוא פשוט עוצמתי. זה כל מה שאני יכול לומר עליו, ואחד השבילים המדהימים שאני הולך, וכל, אתם יודעים, חובב מדבר יהודה, נגב, בוא נחכה למרץ אפריל, כדי שנוכל לשים נעליים טובות, ומימייה ותרמיל קטן, ונלך גם אנחנו על השביל הזה. אני יורד דרומה, אל חולות והיבה. רגע. שזה אזור מדברים מדהים. אתם יודעים, זה ממש, אני מקווה שנוכל לעשות כמו שאני עשיתי, טיולי ג'יפים, כי זה שוב זה חלק ממדבר הגדול של חליל, ופשוט מדבר מדהים, ואתם יודעים, אנחנו אנשי חול ומדבר, וכאן אנחנו, אולי נעשה גם לילה לכאן, כמו שאני עשיתי, וכאן לא צריך להסביר מה נמצא במבנה היחידי. תראו את הדיונות. הדיונות, רבותיי, אוכלות כל מי שהיה במרזוגה במרוקו. הדיונות פה, תסתכלו על תמונה בגוגל ארס על הדיונות של אומן, זה פשוט מטורף. אתם יודעים, והדיונות לא זזות כנראה בגלל מבנה של הכיפר, של מים שמייצבים את הדיונות. אני לא מספיק ירדתי לעומק העניין, אבל הדיונות האלה לא זזות, אבל כאן אתה פשוט נפגש בדיונות מהיפות ביותר שראיתי בחיי. ובכן, עוד קצת, אתם יודעים, מערי המדבר, ואני רוצה לעבור לסור. תראו, כמובן חובבי נשק ובדואים, אנחנו לא רואים פה קלצ'ניקובים, אלא כל מיני, אתם יודעים, 118, 119, חרבות מחושלות, ואני רוצה קצת להראות את נאות המדבר, ולהגיע לסור וסללה, כדי שאתם יודעים, נוכל להספיק הכל. ובכן, אני למעשה יורד, אתם יודעים, מהאזור ההררי המדברי של ניזווה, אל קו החוף, דרך קניונים מדהימים, שכולם, אתם יודעים, מלאים במים כל השנה, מים של, אתם יודעים, בעיקר של נביאות, והנה קו החוף, וחלק מהנסיעה, אתם יודעים, יש דרכים, והדרכים אל החוף, כי אין כביש. אתה פשוט נוסע עם הרכב על 4x4, על קו המים של האוקיינוס או הים הערבי. חברים, אתם יודעים, זה מדהים, אתם רואים את התמונה ששמתי מאחוריי, כי זה כל כך מרגש. אגב, יש טיילת על שמי בקווייט סיטי, אבל אני אגיע לזה מאוחר יותר, זה קצת, אתם יודעים, נועז לומר, אבל אני אסביר למה. אני מגיע למקום מדהים, משתי סיבות, ואני אומר ומקדים, סור היא נמל חוף, ואני אומר שני דברים. אחד, חלק מהתמונות שאתם הולכים לראות כאן, הן קצת קשות, אוקיי? מיד אני אומר למה. סור היא המקום שעדיין ספינות הדאו, הגדולות מהעץ, נבנות ועדיין מפליגות מכאן, עם רוחות המונסון כספינות מפרשים, עד היום, לכיוון אפריקה. מצד שני, וזה קצת, אני שמתי את התמונות שצילמתי, אבל תמונות לא פשוטות. העולם של הים הזה עשיר בצורה בלתי רגילה. היום אנשים מגיעים לאומן בשביל לראות את הלוויתן הערבי, לוויתן אנדמי לאזור הזה, אבל הים מלא בקרישים. וכאן באות התמונות לצערי, תראו תמונה נפלאה עדיין, מקסים, תסכימו איתי. איזה מקום, איזה מקום. תנו לי לרגע להתמוגג, אתם יודעים, אני לא יושב כל היום ומסתכל על התמונות שלי, אז כאן עוד אתם יודעים, אומנים
שוק של דגים, אבל כאן אני מגיע, סליחה לאלה שזה אולי קשה, דג הכרישים, ואתם יודעים למה? לצערי, ואני אומר לצערי, אנחנו לא יכולים לשנות את זה, רק כדי לכרות את סנפיר הגב שנשלח מכאן לעולם הסיני, שסנפיר הכריש נחשב מטעם אדיר. התמונות הבאות הן קשות, תראו, זורקים את הכרישים אחר כך, משתמשים קצת בבשר, אבל הכמויות זה כל יום כאן, הייתי כמה ימים בסור, תראו מה הולך כאן, הכל בשביל סנפיר של גב. הדייגים הם אומנים, דייג עדיין, תראו, אתם יודעים, מסקט ראיתם את השווקים ואת הקורניש, אבל האנשים האלה דייגים יומיומיים שיוצאים עם ספינות קטנות כדי לדוג את הכרישים. אתם רואים, תראו את כריש הפטיש הזה, או דג הפטיש. אני אומר, לא קל לראות את התמונות האלה, אני מבין את זה עם מישהו קצת, ולכן, אבל הייתי חייב, אתם יודעים, להראות לכם את זה, אבל הנה אנחנו עוברים אל ספינות הדאו. יש ויכוח ענק, מהיכן התחילה בניית ספינות הדאו, האם בהודו או באומן. אני חושב, ממה שאני חפרתי, שהעצים אמנם באים מקרלה, כי אין עצים כאלה באומן, אבל ההתפתחות של הסירות האלה הייתה באומן, למרות שהעצים והחבלים מהשזירה ושמיד תראו, כדי לאטום את הסדקים, בא בעצם מאומן, כי השרף לסתימה הוא מאומן, שרף של אותם עצים שאני אראה מאוחר יותר. כדי לומר לכם, האומנים היו אימפריה ובשיאם. הם שלטו על זנזיבר כולה, בתקופה מסוימת היה ריב בין שני אחים סולטנים, ואז החליטו שאחד ישלוט כסולטן בזנזיבר והשני באומן, אבל הם שלטו בבלוצ'יסטן שבפקיסטן של היום, והיה להם נמל ענק, ולכן אתם יודעים, עד היום מדברים באומן, שמעתי שפות ואני אגיע אחר כך לעוד שפה מעניינת, בלוצ'ית, אורדו, שהן שפות בעצם של האסלאם בהודו ופקיסטן, ובלוצ'יסטן, אוקיי? וכמובן, אתם יודעים, מדברים את השפות האלה אפילו בזנזיבר. אז בואו נראה כמה, אתם יודעים, האנשים שלפעמים בונים כאן באים מקרלה. האיש הזה הוא מקרלה, החוט שמשתמשים פה, אתם יודעים, חוט שזור הוא מקוקוס, ואחר כך תראו את תהליך הסתימה, אתם יודעים, משרף שלמעשה בא מאומן. אבל שוב, אני ממשיך דרומה, כי צריך להתקדם, אנחנו נגיע לסור, איזה מקום, אתם יודעים, זה פשוט מהמם, תראו את המקומות האלה. מה, אתם יודעים, לנו לא חסר, אבל פה, איזה מקומות. אתם יודעים מה זה לקפוץ פה ראש? תראו, תרשו לי קצת להתמוגג. לאחרונה הייתי באיזה, שכחתי, תכף יעלה לי. ובכן, אני מגיע למקום, אתם יודעים, אולי הכי מדהים, סלאלה, המקום של המור ולבונה, עולם טרופי בתוך אומן. תסתכלו על התמונות הבאות, זה עדיין הדרך. התמונה הבאה, למעשה גזרתי אותה מהחלק הזה, הקודמת, סליחה, לא הבאה, אלא הקודמת, גזרתי מפה, וזה צלאלה. טרופי לגמרי. גשמי מונסון בין מאי לספטמבר, שפע של מים, שפע של צמחים, תראו את הגמלים, הם חוגגים. אגב, הביוט של הגמל כמובן הביא לפריחה, אתם יודעים, של המסעות, בגלל היכולת המסע, זה בערך 1000 לפני הספירה, אולי כבר לפני זה, בוית הגמל. אולי אני טועה פה, אבל אל תתפסו אותי, אתם יודעים, לפעמים הזיכרון כבר לא משהו. ובכן, תראו את התמונה הזאת, עדר של גמלים, אתם יודעים, בתוך, שוב, התמונה הראשונה ששמתי, זה ממש, לפני ההגעה אל תוך, אתה נוסע על קו החוף, תראו את הדרך, אין כביש, ואתה מגיע בסוף אל סלאלה, ותראו איך היא נראית, חלקים ממנה, כי למעשה היא הייתה המעוז האומני באזור הטרופי על האוקיינוס ההודי. ממש קילומטרים ספורים, עשרות קילומטרים ספורים, נמצא הגבול עם תימן שהיום במצוקה נוראית. אתם יודעים, משבר הומני בגלל
האלימות הזאת בין החות'ים לבין השלטון המרכזי, והנה סלאלה, ותשימו לב, לא ראיתם עכשיו, כי רוב הנשים הולכות עם בגדים צבעוניים, ראיתם את הילדה, קשה, הסיבה היא אסור לצלם נשים. אגב, חטפתי מכה מגבר, אני מודה חד משמעית שעשה לי כזה, נו, לא מכה פיזית, אסור לצלם נשים. אז אתם יודעים, קל לי לצלם גברים, אבל פה לא היה אכפת לה, וזה שוק הפסמים. אתם רואים, כל מה שאתם רואים כאן, קשה לראות את הצבעים, אבל זה בתכלת, צהוב, כתום, זה הכל המור והלבנה. תראו, אתם רואים את זה כאן בצורה של גביש. למעשה, אני מיד אראה את העצים, חורצים את העצים, היום הם יודעים שהם צריכים לשמור ולחרוץ פחות, ובעצם כל הפסמים נוצרים מהגביש הזה, השרף הזה, שנלקח מהעץ, עץ לבונה בעברית. הנה, תראו אתם יודעים, את כל הצבעוניות הזאת, שקשה אגב היה להעביר אותה משום מה. אלו העצים. אני אומר עכשיו מילה עוד על סלאלה. אחד, יש שם קבר שמזוהה כקבר יתרו. תרצו, כן או לא, לא יודע. אני לא... אבל הם עולים אליו לרגל, מה הדבר המדהים יותר? הנה העץ מקרוב, תראו איזה עץ מדהים זה. למעשה עושים עליו שכשהייתי שם, פתאום אני מקשיב לאנשים, ואני שומע, ואני משתמש בשפת העם עכשיו, רבק, מה זה עברית? מדברים בערבית קדומה, שהיא ניב מיוחד, ששייך, כמובן לשפות השמיות, אבל הוא קרוב, הוא נמצא איפשהו בין העברית לבין הערבית שאנחנו מכירים, לא משנה כרגע איזה ניב. ואני שומע מים, ולא מאיה. אני לא זוכר את כל המילים, אבל הייתי פשוט בהלם. אתם יודעים, כי זה המקום, עכשיו, זה כמובן דומה לארמית קצת, זה דומה לעברית, זה דומה אפילו לשפות שנעלמו, כשפות מדוברות, כמו ההונגריתית וכו'. אבל שפה שמוגדרת היום, ויש לה כמה ניבים, כערבית קדומה. יש לה גם כתב שהוא קצת שונה מהכלל, אתם יודעים, אבל שוב, בואו נלך קצת לתמונות. שמתי, למרות קצת הטשטוש של התמונה, תסלחו לי, גם זאת, אתם יודעים, לפעמים מרוב, תנו לי רק לצלם, ואתם יודעים, העיקר החיוך שלו. אז אתם יודעים, אוכל, מיד נגיע לאוכל, לפני שהדרך לאומן, כי עשיתי, אתם יודעים, אז החלטתי שאני אעשה עוד כמה תמונות לפני האוכל, זה שדה התעופה של שרג'ה, ואתם רואים smile, you are in שרג'ה, וזו תמונה שצילמתי, רגע, צריך להוריד פה, אני לא יודע אם אתם רואים את מי שנכנס, Welcome to בחריין, אתם רואים? מדהים, וכאן תמונה, אני לא יודע כמה התאמצתם לדעת עליי, אבל הייתי בעצם היחידי שהיה עם הצבא האמריקאי ב-2003, משובץ מהצבא האמריקאי, הייתי 10 ימים בכווית ו-42 יום בעיראק, אז אתם יודעים, מכווית סיטי ועד בגדד, איזה, אתם יודעים, סליחה, אדרנלין אל תוך הווריד, אני כמובן מתלהב מעצמי ומהזיכרונות, חוזר טיפה, אתם יודעים, כדי להראות לכם אתם יודעים, את הקערות הבלתי יומנות של אוכל אומני, אתם יודעים, של כבש ושל עוף ושל אורז ושל תמרים, ואתם יודעים, וכמו חומוס שעושים, וכמובן שווארמה, ואתם יודעים, והפיתות האומניות שאי אפשר בלעדיהן, ואני כבר לא זוכר מה, המתוקים, סוגים כמו של בקלאווה, מסולת ושקדים מקולפים, אי אפשר בלי זה. תמרים, סליחה, כמובן לסוגיהם, ועוד תמונה שמחזירה אותי קצת לזיכרונות, ככה נראיתי, לא כשיצאתי מאומן, כשיצאתי מעיראק, אתם יודעים, אבל בדרך כלל אני שלוח אמיתי, פה מלוכלך אחרי 42 יום בלי מקלחת, ורבותיי, אנחנו בסוף, אני מודה לכל אלה שהיו איתי, ובהזדמנות האלה, חברים יקרים,
הוצאתי בימים אלה ספר חדש שמתרחש כאן, נקרא המחוז הדרומי. אתם יודעים, בשנים האחרונות פניתי לכתיבה, הרבה שנים אני כותב, אבל התחלה של סדרה חדשה, ואני אומר ככה, אני הראשון, תסלחו לי שאני אומר דוגרי, שמתעסק בעניין חברתי, דרך סיפור של ניצול, אונס, ואומר אפילו ברצח נשים. הסיפור מתרחש במחוז הדרומי, ואני יותר מעריך את זה, כי אני, ברשותכם, אני מקווה שכל אישה בארץ תקרא את הספר הזה. אני מאוד גברי. אתם רואים, אני הרפתקן בלתי נדלה. מדריך עדיין מחייך, אבל ככותב אני לא משאיר ספקות מה אני חושב, וכגבר אני חושב שאני, סליחה, הראשון שנוגע בעניין, אתם יודעים, של מה שקורה בחברה שלנו. וראיתם היום בחדשות על ניצול של גברים את נשים, זה לא, בלתי אפשרי. ולכן אני רוצה שכל אישה תעשה בבקשה את המאמץ הזה. עשיתי מחיר מיוחד לצופים העיקריים שאתם איתי. אתם מבינים שהסופר כרגיל עושה הרבה מאמץ, שנתיים של כתיבה, ואני אשאיר את זה לכם. אני מקווה שתמצאו לנכון. תמיד אפשר לפנות אליי במייל, בטלפון, אתם רואים, אני מעולם לא, אני תמיד פתוח, אז אני אבקש מאדם שישאיר את השיקופית הזאת, כדי שתוכלו לרשום את המספר טלפון, את המייל. אתם יכולים להיכנס לאתר החדש שלי ולהזמין גם דרכו. אתם תראו אותו בתקשורת, כי אני הולך לדבר עליו רבות, מתוך סוג של, רבותיי, כולנו צריכים להבין שחברה צריכה להיות מתוקנת, הגונה, ועל זה אני מדבר כמובן דרך סיפור שקורה במחוז הדרומי. אז אדם, אתה מוזמן לפתוח לאנשים, צ'אטים, אני לא רואה את השאלות, תפתח גם את כדי שאני אוכל לענות לאנשים. אני מודה כמובן לכל אלה שהחזיקו איתי, אני אנסה לענות, ברור תראו, יש מי ששואל אותי, יחסי שלום, יש יחסים, כולל אתם יודעים שהמוסד שנים, אני חושב שיחסי שלום יהיו במקביל עם סעודיה. כולם אגב הולכים היום לבית ספר, החינוך שם היום הוא חינוך חובה, אומן משקיע המון בחינוך, הטמפרטורות תראו, אנחנו כמובן בוחרים את העונות שהטמפרטורות אפשריות לטייל, וזה בדרך כלל סביב החורף, ינואר עד מרץ אפריל, מאפריל נהיה חם, המונסונים בסלאלה מספטמבר, אבל אוקטובר, נובמבר, וכל החורף נפלא לטייל. הגבולות של אומן שאלה טובה, ערב הסעודית, איחוד האמירויות, תימן, הגבולות היבשתיים, הראיתי את המובלעות, וקצת כמובן המפרץ הפרסי, מצר הורמוז, אתם יודעים, הדברים האלה. אז אני מקווה שאנחנו נהיה באומן, ובשלב אחר נהיה בסעודיה, ואולי נצא עם ג'יפים מאומן עד לישראל, למה לא? אתם יודעים, אני חולם על זה כבר שנים. ההרפתקנים, אני מזמין אותם ליצור איתי קשר, אנחנו נעשה את זה כבר בשנה הבאה. אני אומר אמיתי, ההרפתקנים, ליצור איתי קשר, אנחנו נצא או מסעודיה עד לישראל. אינשאללה. אבל זה יקרה. שאלות נוספות? אדם, תקתק לי שאלות, אני פה. מה, זה כל השאלות שלכם רבותיי? זה 3 שאלות? סליחה. כן, אוקיי, סליחה. פתחנו, תודה, נהנינו. מסקט היא המקום המודרני היחידי. מי שרוצה מקומות מודרניים, שיסע בבקשה לדובאי, לאבו דאבי, אומן, היא טיול גיאוגרפי, רבותיי. אתם יודעים, יש את כל הדברים, רגע, קפץ לי, אין לי הצ'אט. למה? אוקיי.
אדם, סליחה, סגרת לי את הצ'אט. רגע, שנייה רבותיי. אתם יודעים עניינים, אתם רואים את אדם שהוא... המשטר הוא מונרכיה, שלטון אבסולוטי, אבל לאחרונה, אמרתי בכלל, נשים, חברים, אי אפשר לצלם. ברור שיש נשים. איך יקבלו שם נשים ישראליות לבושות במכנס צמוד? אין. גופייה? אין. חולצת טריקו? חברים, אנחנו בעולם מוסלמי, אנחנו נבוא עם מכנסיים ארוכים, על יד הים אגב, במסקט, בסור, אין שום בעיה. במלונות אין שום בעיה. נשים מסתובבות לבד. אתם יודעים שהיה מסע של נשים שחצה את ארובה אל חלי. אפילו הייתה משתתפת אחת, חיג'אב או חיג'אב? אלכס, אני לא הבנתי את השאלה. מודעות ענקית לאנרגיה ידידותית, שאלה מצוינת. רבותיי, בזמן הקרוב אנחנו נטוס מעל ערב הסעודית. אתם יודעים מה קורה בערב הסעודית באומן? ערב הסעודית, ואני גם אומן, אבל אני פחות יודע, אז אני אתן משהו מילה על כל מה שקורה. כולם מבינים שנפט הוא לא משאב נצחי, והם משקיעים המון באנרגיה ידידותית. מי שיטוס מעל ערב הסעודית, ואנחנו נעשה את זה בקרוב, עם כל החברות, אנחנו נראה שם חלקות ירוקות, הכל עם אנרגיה ידידותית. מדהים. אני טסתי לאחרונה, הפיגיון מופיע גם על הדגל, לא דיברתי על הדגל, לא דיברתי על העניין, הבאדי, שם הפלג הדתי באסלאם, באומן, ואומן אגב כותבים עם עין רבותיי, הוא הבאדי. אתם יכולים לקרוא עליו, תעשו אסלאם הבאדי, זה יפנה, אין יהודים באומן, יש, אתם יודעים, ישראלים שבאים והולכים כמוני. אני לא חושב שהיו, אולי היו, לא הייתה התיישבות יהודית באומן, בתימן הרבה, אולי היה בדופר, תראו, אתם יודעים, זה לא מקום כמו אינדונזיה, שכמו, או מקומות אחרים שאני מ-1994 מחטט רגליים. אני מניח שבזמן הקרוב אני מבטיח לתת תשובה לרחל כהן, אתם יודעים כשאני אחזור בטיול הבא מאומן, אז יהיה לי תשובה יותר טובה בשבילך, זו שאלה מצוינת. אם היו יהודים באומן, אני מקווה שיהיה לי תשובה יותר מעניינת. אבל כדאי לחפור בזה, כי ברור שהיו סוחרים יהודיים כמו שהיו סוחרים. אתה רוצה לפתוח את המיקרופון, ואז אולי יש שאלות... אדם, אתה רוצה לפתוח מיקרופון? המיקרופונים פתוחים, מוזמנים לשאול שאלות. אוקיי, רבותיי, אם יש מישהו עם שאלות, אתם מוזמנים לשאול כמובן. רגע, אחד רבותיי, מי הגברת? יש לך מספר שהוא לא נכון. סליחה, תפתח וידאו של מי ששואל, ככה יהיה לי יותר נעים להגיד שלום לאנשים אפילו. כמה ימים עורך טיול לאומן? רגע, אני רוצה לראות אותה. רגע. למה אי אפשר לפתוח? מישהו סגר. רגע, תפתחו גם... ואני מכירה אותך. בבקשה לשאלה. כמה ימים עורך טיול לאומן? תראו, עוד לא פורסם שום דבר, אני חושב שזה יהיה סביב 10-12 יום, כי זה מה שצריך. צריך את היום של ההגעה מסקט, ואז צריך יומיים מצודות המדבר, צריך אחר כך בסור יומיים, ואז יש לנו את הירידה לקניונים וכולי, ושייט במפרץ הפרסי, אולי לצפות בלוויתנים, או בכלל בסביבות 10 ימים, אני חושב, עם חזרה בטיסה מסלאלה למסקט והחוצה. אתם יודעים, אני מניח... היה מעניין ומיוחד. תודה רבה, אתם יודעים, זכיתם. יש טיול לשומרי מסורת? ידידי, בוא, אתה יודע, אנחנו בחלומות עדיין, אז אני בטוח שהכל יהיה. אז אתה יודע, וגם דרכים, היא חברה שיש לה הרבה, יש חברה דתית, אתם יודעים, של הבנות הדתיות פה, אז אני מניח שברגע שאני אעשה את המסלול הראשון ונצא לדרך, אתם תבואו אחריי. אני אשמח לפגוש את כולכם באומן. רציתי לשאול אם יש יהודים באומן. לא לפי מיטב ידיעתי. יגאל, הטלפון שלך ארוך מדי. לא יכול להיות שזה. 0545
405-726. רגע, למה? תוקן. לא, הוא נכון. הוא עודכן, נכון. מה? אדם, תקן את הטלפון, איך זה היה? אחר כך יגאל, סיים יגאל, תקק. אחר זה ה-28, נכון? כן. יש דובאי איליגר בשעה. אני לא שומע את השאלה, אבל... 540. יגאל, זה סם, אתה דיברת הרבה על ג'יפים, יש אפשרות לטייל גם באוטובוסים באזורים האלה? ברור, אבל אתה יודע, חובבי מדבר, אתם יודעים, אם רוצים, יש גם אפשרות ויהיה בטח טיול אוטובוסים, אבל אני אומר ככה, זה מדבר מדהים. כדי להגיע, בוא נגיד, תזכור, יש 2.6 מיליון תיירים בשנה. הם עולים למצודות המדבר בטיולי יום. אבל אני מניח שברגע שנגיע לשם, אנחנו נייצר לפחות 2-3 מסלולים שונים, כדי לרצות את כל העולם ואת כל הקהל. ואנחנו ישראלים מטיילים מצוינים. אז אתם יודעים, ודרכים חברה, אינשאללה, שנגיע, אתם יודעים, נוציא את כולכם לאומן, יהיה את כל האפשרויות, וזה, החבר'ה פה הם סופר מקצועיים. אפשר לפתוח בבקשה את הוידאו? סליחה? את הוידאו אפשר לפתוח, כי רוצים שתראו. אדם, אתה יכול לפתוח את הוידאו, אני פשוט, ההוסט והוא הקוסט, הוא אחראי. אדם, אתה יכול לפתוח וידאו? כן, בסדר, הוא פתח. אוקיי, נפלא. אתה יכול לראות אותי. אני אראה. סטאפ וידאו, אדם, האם היית שם? אוקיי, רבותיי, עוד שאלות. רציתי לדעת מה הטמפרטורה שם. אני עניתי כבר כמה פעמים. אני מדבר... לא שמעתי. או מלכה? כן, קודם כל... רגע, אז אני עונה על השאלה הקודמת. הטמפרטורות זה כמובן מדבר, אבל יש אזורים של המדבר הפנימי יבש, קו החוף הוא כמובן יותר לח, ושאלה באיזה מקום אנחנו נמצאים. הטמפרטורות הן כמו, תחשבי על הנגב, מדבר יהודה, קיץ, חורף, אוקיי? אותו דבר. סללה טרופית, אז הטמפרטורה היא כמעט קבועה, 26, 28, 32. תגיד לי, הקניונים העמוקים האלה נוצרו ממים? חתירה של מים, ברור. זאת אומרת, היה פעם אזור, זה היה אזור לח? אזור ימי, אני לא, אתם יודעים, לא יכלתי להתעסק בגיאולוגיה, בכל הדברים. רבותיי, כשניסע לאומן, מה זה נתחון את כל הדברים האלה? אתם יודעים, פה אנחנו צריכים לתת איזה... שמחה! אתה רואה אותי, שמחה? בטח שרואה. נו, אז תעשה עליי, מה, אני... אפילו שאלתי שאלה. אוקיי. רציתי, אפשר? בבקשה, מלכה. כן, קודם כל הייתה בכלל הרצאה נפלאה, ואתה מריח כל כך נחמד, אז עושה טוב על הלב. אתה מדבר לאט, לא כמו שיש מרצים שכל כך ממהרים, שקשה לקלוט. כל הכבוד. אז זה בטח יהיה כיף, השאלה אם קשישות כמוני גם יכולות להצטרף. מלכה, יהיה לי לעונג אם תבואי איתי. תודה. יותר מזה? תודה. לא, אבל יש לי שני דברים. א', אם הם כל כך בעד שלום ואין להם בעיות, למה יש להם כל כך הרבה נשק? 10% תל"ג נשק, וראיתי כל פעם... מלכה, את יודעת, זו שאלה כל כך מסובכת, אבל אני לא רוצה להיכנס לגיאופוליטיקה כרגע, כי זו באמת שאלה מעניינת, אבל הסעודים מתעצמים. כולם חושבים שצריך להתעצם. בוא נעזוב את השאלה הזאת, היא כל כך... הייתה לך הצעה יוצאת מן הכלל. תודה, רגע. בוא ניתן למלכה, אבל עוד שאלה אחת, מלכה. לא, זה לא שאלה, זה דבר נחמד. אתה אמרת בקשר שאתה לא זוכר איזה צמח. קודם כל, אצלנו בתפילה כתוב, פיתום הקטורת הצורי והציפורן החלבונה והלבונה. עכשיו, מה זה הצורי? אני אענה לך כבר, הציפורן, את יודעת שזה ציפורן. כן. לא, אבל אני רוצה משהו להגיד. הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף. זה מיחזקאל.
הנכדה זה שלי... משפט מיחזקאל. הנכדה שלי קוראים לה צורי, הקטנטונת, כן. אז התעניינתי בזה. אז זה בעצם... אז הצורי צומח ליד ים המלח. לא, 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 לא. את עכשיו עושה לנו בלבול. אמרתי, אני לא בטוח שזה אפרסמון. את זוכרת שהייתה תגלית בעין גדי של פנקה שהכילה בושם, שקראנו לו אפרסמון. אני אגיד לכם את שני השמות, כי רשמתי לעצמי, כי ידעתי שאני לא אזכור את השמות האלה, אבל תנו לי לרגע פשוט לראות, הנה, בבקשה. היה לי היום ויכוח על שני השמות, ואיזה מהם? עכשיו, השם הבוטני אחד הוא בוסביליה, והשני, וזה זאב קרילסקי, שהוא מדריך ותיק וידיד, אמר לי שהוא טוען שזה קומפירה גילדמסיס. להגיד שאני יודע, ראיתי את שני הגרסאות האלה, אני חושב שזה הבוסביליה, אני לא מספיק, זה כבר יש חכמים איתנו. שמחה, רצית לשאול משהו. רציתי לדעת אם הנסיעה בג'יפים היא נהיגה עצמית או... תקשיב, אני לא יודע, אתה יודע, אתה מקורב אלינו ולעוד יותר ממני, יש מישהו צעיר ממני שאתה צריך לשאול אותו. היום הוא אמר לי, רגע, בוא נחכה קצת, בוא נחכה עד שהקורונה ושהכל... אני מניח שזה יקרה בזמן הקרוב. אני, אתה יודע, נסעתי גם וגם, כעיקרון אפשר במסקט לשכור רכב, אז אתה יודע, אני חייב לציין שכל סוכני התיירות שפגשתי אז היו מדהימים, כולם היה גם אווירה, אז תזכרו שזה היה לפני האינתיפאדה, הנסיעה הראשונה, ואגב, אני לא יודע אם הזכרתי, פגשתי שם את דניאל פרל. אתם יודעים, העיתונאי היהודי שנרצח יותר מאוחר בפקיסטן, פגשתי אותו שם במסקט. סיפור עצוב. הרצאה מעולה, נהנינו מאוד. נורית, את רוצה לשאול משהו? היא על מיוט. מה? היא מושתקת. בבקשה. היא מדברת בפנטומימה. טוב, רבותיי, אני מודה לכל אלה שהיו איתנו כאן. יש עוד איזו שאלה? ברכה, אני רואה אותך נשענת, חושבת ומערערת. מי עוד איתנו? ז'ק, אלבו. מה שאלת אותי? משהו על פקיסטן? מישהו שאל אותי פה. אני לא בא... טוב, חברים יקרים, היה לי לעונג, ואנחנו נתראה בהמשך. אבו דאבי, דובאי, אומן, ערב הסעודית. איזה עולם. תודה לכם. כל טוב. תודה לך. תודה לך. רגע. אני עוד כאן. טוב, אני קם, ואז אני מתנתק ממכם כבר עד המין. תודה לכולם. ביי. נחמד, לא? מילא. Mm-hmm.